ערב טוב. השותפות והאחווה והריהוט זה הכלל שמביא הצלחה. קום ותלך בארץ, הטיולים בארץ כחלק מתפיסת ההתיישבות והביטחון. אורי, יוסף טרומפלדור, במקום בו תחרוש שם החרשה היהודית, את התלם האחרון שם יבוא גבולנו. אני אומר, במקום בו יבוא המטייל, שם יבוא הגבול. באתר הספרייה לא מתמצאתי. אתם רואים כבר את השיקופים. תרבות הטיול בארץ ישראל היא מסממניו המובהקים... מסממניו המובהקים של היישוב החדש בארץ ישראל מראשיתו, וביתר שאת עם עליית חלקן של תנועות הנוער, התנועות החלוציות וההסתדרות העובדים. היא נועדה להשיג יעדים שונים של הציונות, ובראשם ידיעת הארץ לעומק דרך הרגליים. ההיכרות עם התנ"ך, עם ההיסטוריה של ימי הבית השני, גיבוש חברתי, טיפוח תרבות הגוף וחישול הגוף, הכושר הגופני והמנטלי ועוד. הטיולים, גם הטיולים הרגילים, לא יועדו לתנועות הנוער בלבד, אלא גם למבוגרים. לשם יצירת אתוס חברתי מגבש של היישוב החדש והתרבות העברית החדשה. לפני הקמת המדינה, נחרו הטיולים בכל רחבי הארץ ההיסטורית, והם כללו גם את הארצות השכנות, ובעיקר סוריה, לבנון ועבר הירדן המזרחי. מי שיכנס לאתר הספרייה הלאומית, פשוט ימצא עוד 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 מאוד פוסטרים כמו אלו, ונעבור רגע לשיקופית הבאה, נדביק, הנה, העשור לעלייה לתל חי, והם עולים ליומיים, יוצאים מתל אביב, וגם מטיילים בתנור, ומטולה, וחוזרים לתל אביב. במאמר של יובל דרור, סוגיות אישיות ולאומיות בזהות הנוער היהודי החילוני בארץ ישראל, מצאתי. ארץ ישראל, המולדת האהובה, נזכרת פעמים רבות בעיתוני בתי ספר לפני קום המדינה. עיתון תלמידי בית ספר הריאלי הכריז על קיום 8 ימי טיול של בוגרי בית הספר לחרמון ולדמשק. כעבור שנים מספר קבע בוגרת בית הספר בעיתון ניצנים מתוך פנקס הטיולים שלה. בכיתה החמישית היו ימים בהם נטשנו לימודנו לימים מספר, ושיקורי שמחת החופש התנהלנו לאיתנו על אדמת ארצנו חשופה. תיאורי הגליל, מטולה ותל חי הסתיימו באמונה במילים, וכמעט מעלה הפרצה מקרבנו הזעקה המרה בעוד שירנו בפינו, הוי עד מתי יחיה עמנו בלימולדת נבנד, הלעולם סבול לסבול בין הגויים כה משועבד. ואני קופץ פה כבר למסעות הפלמ"ח הארוכים בדרום הארץ. המטרות הוא להכיר את השטח, להגביר את הכושר הגופני, לחשל את הסיבולת ולחזק את רוח היחידה. כיום, קבוצת עמיתים לטיולים, שהמוטו שלה, אוהבים וחוקרים את ארץ ישראל ברגליים, ממשיכה את היעדים הציוניים. כאשר היא מטיילת באינטנסיביות בכל מרחבי ארץ ישראל, היא מתחברת להתיישבות, כאשר הרבה פעמים נקודות המוצא לסיורים היא מתוך היישובים. המסלולים עוטפים את המרחב היישובי, ובכך משרים את תחושת ביטחון תוספת, משרים תחושת ביטחון נוספת למתיישבים. אתמול חזרנו מתל ארומה, יצאנו מאיתמר, כאשר תל ארומה הוא מצודה שיש לה שרידים כנעניים, ואחר כך מהתנ"ך את עירו של אבימלך, בן גדעון, ומצודה, כמו שאתם רואים פה, מצודה חשמונאית עם החזקה של הורדוס, ומה שקורה בתקופה האחרונה, בעידוד הרשות הפלסטינאית תקעו שם תורן גדול, מאחורי החומה שם יש איזו חממה ששינים שם משפחות ישמעאליות, והצבא מתמודד שם עם הפרות סדר. והתבקשתי מארגון די דומה לשומר, שנקרא שומרים לנצח, שמנסה להתמודד עם כל השוד העתיקות והרס ההוכחות הארכיאולוגית שלנו פה לאורך כל ההיסטוריה בעולם הזה, להרים לשם טיול, והצלחנו להגיע שם עם 200 אנשים. פה אני מראה את מוצב דיה ששולט על יריחו, כאשר שיקרנו את המתים, זה מוצב דיה, מצד שמאל זה הקרנטל הדוק, כן, אחת מהמצאות החשמוניות גם, כאשר המטרה שלנו הייתה להגיע לפה, לארמונות החשמונאים. זה היה, הקמנו את עמיתים הטיולים לפני 10 שנים, וזה היה הטיול הראשון שקיבלנו
אישור וליווי מהצבא, כי הייתה תקופה שהצבא לא הבין איך לשתף פעולה. והתחלתי עם מוצב דייק, כי מהאינתיפאדה של אל-אקצא ב-2000, כל הכבישים שירדו לשם לכיוון יריחו נחסמו. בבוקר הגיע ה-D9 והזיז את הבטונדות, וירדנו שם עם שתי אוטובוסים בהדרכתו של פרופסור הרב יולי ליצור. הנה עוד המשך. היום מתמודדים עם זה שהחממות נכנסים לתוך האתר, אבל יש די עדנה, כי יש כספים של השר למורשת אלקין, ויש שם שימור עתיקות, וגם הרט"ג, את הוואדי של ואדי קלט, היא דיפנה את הערוץ כדי שהוא לא יקרוס, שהשרידים הארכיאולוגיים לא יקרסו. פה אנחנו חוזרים לחיזוק הצפון של עמיתים הטיולים. פה זה בשיתוף פעולה עם בית ספר שדה קשת יונתן. המנהרה החיג'אזית שמחברת אותנו לדרה, ימינה לכיוון מקס, דרומה, צפונה לכיוון דמשק. נכנסים פנימה, צריך לשכנע הרבה קצינים להגיע ולעבור שם את מושא של גבולות, שיפתחו לנו את כל האזור הזה, וזה הצליח אחרי מסע של שכנועים כמעט שנה וחצי, אני חושב. פה זה ברית בין הבתרים בתוך השטח של סיון, שטח שהיום הוא בתוך הרדוב ולא נותנים למתרים להגיע. אנחנו מחזקים פה מסורת שכל ערב שבת פרשת לך לך, כשקוראים על זה, מגיעים לשם עם ספר תורה וקוראים את הפרשה. פה זה משהו טרי שבזכות אח של יהודה וח, בזכות המח"ט 7-6-9 היום, ניתן לנו להגיע למוצב ציפורן, ואם דיברנו על מצודת כוח, היום עלינו במדרגה, אנחנו מעל מנרה, אנחנו בהר שנן, כאשר הגענו, תשימו לב, על הגמלון, שם עובר הגדר הגבול הבינלאומי, בסדר? כאשר בצד השני, זה מבחינת הישמעאלים, זה נחשב שייח' עובד. פה זה בית הכנסת בסמואה, זה בדרום מערב הר חברון. אשתמואה, כן, נכון. ושחלק מהבתים בכפר, בעיירה הזאת, יש שם סימים שמזוזות. היה שם מישהו המזכיר צבי של נתניהו, זה אבי בלוט, שהוא גילה לי בסוד שבזכות שאני מבקש להיכנס לסמואה, הוא מקבל יחידות מובחרות, ובשבוע לפני זה הוא מנקה את המבוקשים שם. זאת אומרת, כל טיול מגביר ביטחון. פה זה בגליל, זה שפרה, מי שלא זיהה, הבית הכנסת בשפרה, שהוא ליד המצודה של דר אל-עומר. זה גם היה לפני עשור, אבל גם לפני שנה בנובמבר עשינו, חנכנו ברגל את שביל הסנהדרין שהוא 120 קילומטר, והיינו בתוך שפרעם והמשכנו הלאה. כאן, יפה, תל גבעון, שהוא נקלע לסיפור של מחוץ לגדר שוטפת את ירושלים. זה טיול רגלי, כבר הגענו פה גם לטיולים עם אוטובוסים שמגיעים לתוך הכפר, מביאים גם חבל עוד מטיבי לכת למקום. ברכות שלמה, כמו שב-48, כל הסיפור של העיתים עם האפרוניות האבים, אז במפה, ברכות שלמה אצלנו, אבל הטקסט אצלנו, אבל הבריכה עצמה הם קצת בי, אבל צמוד להרבה A, עם התעקשות אנחנו שמה. וזה זורם, הביקורים שם זורמים וזה טוב. פה זה משהו מאוד מעניין, מישהו מזה? מערת המכפלה. הגג של מערת המכפלה, בסדר? הגג של מערת המכפלה, זה לדעת ליצור קשרים עם הגב, ולדעת דרך הפשפש של המואזין עולים למעלה, גם אנחנו עלינו, זכינו לראות את החצויה של אוהל יצחק, את הכנסייה הצלבנית שיש שם. עמק דותן, בבקשה. תל דותן, בור יוסף, כואב לי היום, כי יש שני מח"טים כרגע ששברו לנו את המסורת שכל פרשת וישב אנחנו מטיילים שם. אז איך שהיה מח"ט הקודם, חזי גאולה, חזי נחמה, אני פשוט, כן, אבל הפכתי, אצלי הוא חזי גאולה, כי לא רק טיילנו שם, טיילנו בכל הגזרה שם בצורה רציפה, סביב כל העיירות עקרבה.
כן, אבל הוא לא, הוא סירב. גם שיום שישי אחת הוא הגיע, הוא נשאר שבת, הלכנו מריחן לחרמש, אז עם אשתו ועם התינוק על הגב. אבל זה קשה לכם לנחש, נכון? קשה לנחש וקשה לכולנו לנחש. זה באמת קשה, שנייה, מאוד קשה. התחלנו את הטיול בגבעה הצפונית של אלי, ירדנו למתחת לרחלים, והמשכנו מערבה, המטרה הייתה להגיע לתרוג'ה. תרוג'ה זה הרכס ששולט על אריאל, על מלא לבונה הכל, ופתאום בעומק השטח אנחנו מגלים שם, זה מתחת לסלפית, למעלה פה זה העירה סלפית, את הטכניון של הישמעאלים. סליחה שאני משתמש כל מיני בישמעאלים, אני לא אומר, אצלי אין שום דבר אחר. בטיול הזה תהיה איתנו שילוע, לתושב אלי, הוא היה מנכ״ל מועצת יש"ע, הוא מרים טלפון ישר לאחרואץ, היה ראש המינהל האזרחי. אתה מכיר? לא, לא מכיר. הוא מתקשר לנדב פדן, אני חושב, אלוף פיקוד. אתה לא מכיר, כן? פשוט בזכות הטיולים, בזכות החדירה שלנו לעומק, ככה נחשפים דברים. זה טיול לבית לחם. בסדר? הרחבה של כניסת המולד, העירייה, היינו שם 5 פעמים. בכל מיני וריאציות, עם בית סחור, עם ארטס, עם בית ג'אלה, עם אלחדר. זה כניסה שאני מתאם מול המנהל האזרחי, צריכים כל אחד שנכנס, שלים הקבוצה, לחתום על טופס, שמוסר את האחריות מבינת ישראל ביטחונית, ונכנסים. אבל כמו תיירים אנחנו שם, וכמו תיירים גם אנחנו נכנסים ליריחו, כן, עולים עם עם החבל הקרנטל. אני עשיתי עם אבא שלי את זה, הוא הגיע מחיפה דרך הביקה, ואני גר במצפה רחו. נפגשנו בימי הנלישה ועלינו, אבל זה היה יום עצמאות לפני האינטיפאדה של... ואבא שלי קורא לטינית ויוונית, והוא קרא את בסדרי, בספרי התפילה של הנזירים האורתודוקסיים למעלה בקרנטל. פה, אני אבוא מהר פה, זה נחל השואלים ליד ירוחם, נחל השלון ליד דימונה, בסדר? והמערה פה ליד נחל פטיש באופקים, החיבור לפריפריה... כן, אני חושב, אני לא זוכר בדיוק את הנקודה הזאת. מה שחשוב פה זה הקשר שלי, שאני מנסה לחבר את כולם לפריפריה. כל טיול כזה יצא בטיול בלילה, איך אמרתי, ירוחם, דימונה ואופקים. מנחשים? טוב, בלי ניחוש. זה חיבת גדור, עיר גדולה בנחלת שבט יהודה. וגם מוזכר את החלק בספר דברים, אבי גדור, כן, אבי גדור זה אבי גדור, כן? שנמצאת בין בית אומר לצורף. אתה פה, יום קודם הייתי צריך להיות אצל דוד שפירא, המח"ט של לציון, שהוא הגיבור, כשהוא היה קצין צעיר, נכנס למרכז הרב בראש חודש אדר, וחיסל את המחבל שם, את המחבלים. ולילה קודם הייתה קפק, היה קבוצת פקודות אצלו, זומנתי שם, ומגף סגרו, עטפו, נתנו מעטפת כמו צריך. הלכנו מכרמל סור עד בתיים, כשגדור באמצע. בבקשה, זה אפשר לנחש, נכון? בלטה. תל בלטה, מצוין. הנה, תל בלטה, כל החומה. פה יואב ירום היה מח"ט, גם קטוע רגל עם פרוטזה, מח"ט שומרון. אחרי ההצלחה בסמוע, באתי אליו ואמרתי לו, תשמע, יש לך כבר מטפת הבטחה לקבר יוסף. תל בלטה הוא טאפ למעלה, כזה, תן לי, אני רוצה להיכנס. הוא אומר לי, מה אתה רוצה עוד? אמרתי, נצא את החדרה. החדרה זה בקטע שומרוני בתוך הלב שכם, בקסבה. אני רוצה את האמפיתיאטרון הרומי, אני רוצה את התלה. הוא נתן לי הכל, הייתי בישיבה אצלו, כן? היה מצגת שלמה שהוא פותח לי ומראה לי פה שלי עם השופים וכל השופים. והוא היה קמפיינר שלי מול אלוף הפיקוד, וקיבלנו רק את תל בלטה, אבל ההצלחה היא שכל ט"ו בשבט, ליל ט"ו בשבט, נכנסים לשם, יש לפני זה כנס במדרשת שומרון, וזה הצלחה. אוקיי, פה תראו את 12 האבנים של שבטי ישראל לעלייה להר כרכום, בסדר? ופה המקדש הפלאוליטי בתוך הר כרכום. אנחנו פשוט מגיעים עד גבול ישראל, עד גבול מצרים. זה היה... אנחנו, מתי שפתוח הכבישים, אז זה, יש, היה טיול, זה התמונות מחנוכה, שעשינו 5 ימים ב-100 קילומטר, התחלנו במוצאי שבת מחושת הצוערים,
100 קילומטר בגלל מנקן לנדה, תפניר את התמונה, אני כבר מסיים את המצגת, ובחנוכה לפני זה, בתשנ"ט, הגענו עם 3 ספארים עד הנקודה. זה קניון, הקניון הלבן, בבקשה. נחל סגי. פה זה, לא יודע אם תנחשו את זה. לא, זה אחרי בית קולן, על שם הכלב של השר בנט, שטח האימונים של מטכ"ל. גם לפני בערך 9-10 שנים, הנושא של כניסה לשטחי אש של מטכ"ל ביום שישי, באיזשהו פרק שעות שהיה אפשר להיכנס, הלכנו מבדל אפק של ראש העין עד אזור התעשייה של שואם, יש שם איזה 7 שמורות טבע מחוזות, גם הקפנו את איפה הימח של החטיבה שלי, של נחשונים, כן. מזהים? כניסה לילית לאלוני ממרא, יצאנו ממפגש, מצומת הרופים, מכביש 60-35, ברגל דרך המפעלים של הנעליים ושל הפלסטיקה שם, עד לאלוני ממרא צומת הזכוכית. הם רואים פה את כל הסיטוט שוליים, אין ספק שלנו. כאשר הצבא, כשכבר זה קיים, אז הצבא פותח בדבריו, תודה רבה שאתם עוזרים לנו לממש את הסכמי אוסלו, שצריכים להגיע למקומות האלה. וזה תלמיד, זה התמונה, כן, זה הסוף, של קניון עדה, תיאום ממש עד לערבה, אז אנחנו לוקחים אוטובוס 60 מקומות היום יש, יוצאים במוצאי שבת, אוספים מלטרון ליד בימין, ויורדים עם כביש 40, ישנים קצת קצת, ועושים טיול מלא, הטיול של שנה לפני זה היה בכתורה, וקניון עדה זה ממש שם, אני קצת מדרגש, כי פשוט פה היה צריך לתאם את זה עם אנשי רפאל, כי זה שטח אימונים שלהם, לא צריך להרחיב. ותודה רבה. עמית, תודה, ולהמשך פעילות משותפת כמה שיותר לטובה.